I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. לני, כמו שאמרתי, הוא בן 82, והוא באמת מבחינתי אליל ודוגמה חיה לאיך אפשר לצחוק על כל דבר, בכל גיל. אגב, החלוקת תפקידים בינינו מאוד ברורה פה במופע. אני מביא את האנרגיה, את הקצב, זוכר את הטקסטים שהוא לא ישכח, והוא צריך לא למות. זה הכל? ברגע שזה קורה, המופע ממשיך. זה מעולה. תיזהר אחרי הלב שלך כבר לא במצב לכאלה. אתה תגיע לגיל שני, אתה תתחיל את הבוקר עם שיר. וואו. מקסיקני. די. מהכאבים. איי, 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 איי. אוי, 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 אוי. שיר מקסיקני. שיר מקסיקני, תרגום פולני. אוי, אוי. יצא לך פעילת חמאס. איזה תחת. אך תגידו ביחד איתי בחיוך, אני עומד בתור בסופר. אני עומד בתור בסופר. אני עומד בתור בסופר. הוא נדחף לפניי בתור. רגע, כמה אנשים מרגישים יותר טוב? יאה! אגב, כולנו נמות בסוף, אני לא יודע אם שמעת את זה. בדקת? אתה שמע, כולנו נמות בסוף, בדקו את זה מחקרית 100%. כל מי שנולד מת. יש מישהו בקהל שלא מעשן? תרימו את היד, גם אתם תמותו. איך הם הרימו בהתלהבות? נחיה לנצח! לא, אתם לא. אז פשוט תהנו מהכאן ועכשיו ותעשו כמה שיותר כיף. חייך, יפה מאוד! וואו! יאה! תודה רבה לכם.